עצוב מאוד. אני אתמול קיבלתי חומר מיסיונרי של מוסלמים בעברית, לא רק של נוצרים. יש מוסלמים מיסיונרים לאסלאם. וואו, משהו חדש. משהו חדש. זה ממדינת... לא, בעברית. בעברית, ויש לך כאן כתובת, גם יש לך כתובת איפה זה נמצא. וכפר קרה. איפה זה? רגע, רגע, רגע. הלו? לא, לא, הגיעת את גיא שוורץ. אולי אריה קינג מסר לכם את הטלפון שלי, אבל... אבל זה לא אריה קינג. לא לידי, זה לא לידי. את צריכה לחפש. זו פעם ראשונה, לא שמעתי קודם. לא, אתמול קיבלתי את זה. שזה אני רוצה לדבר על זה. מה כאן כתוב? אבל אתה קרת קודם? לא. לא, לא, לא. כבר קרה, אני לא יודע איפה זה כבר קרה, כנראה... חדרה, עבדיה. ישראלים, ערבים ישראלים. ערבים ישראלים, זה בוואדי ערה. באפולה. באפולה, על יד אפולה. אני מכיר את זה, עבדתי שם. אפולה. גדול, זה כמו עיר. אנחנו צריכים לדעת את הדברים האלה מאוד. יש שם נוצרים דרך אגב באותו כפר, ערבים. יכול להיות, זה לא משנה. הם עושים תעמולה. יש לנו כעת היום, אני אסביר קצת איפה אנחנו עומדים. אני רוצה להסביר לכם לפני כן, לפני שנסביר את העניינים של המיסיון, רוצה להסביר לכם ששבועות זה חג של משיח. דוד המלך נולד. הרבה סמלים יש לזה. אני אגיד לכם את הסמלים של הדברים, איך שאני מבין אותם. הדבר הראשון, אני רוצה להבין כך. יש שני קברים בירושלים העתיקה, בעליית שער יפו. שני קברים. מלפני 500 שנה, שזה נשאר 500 שנה, שני קברים זה בכל זאת מעניין. מה השם שלהם? אני לא יודע את השם שלהם. זה שני המהנדסים שבנו את חומת ירושלים, בזמן סולימן. הוא הרג אותם, בגלל שהם לא הכניסו את קבר דוד. שלא הכניסו בתחום. בתוך החומה. הם טעו, או ברצון, אני יודע, הם לא הכניסו את הארציון. אז עד היום יש שני קברים שמזכירים לנו את זה. למה? כשקיבלנו רשות לחזור למדינה, לארץ ישראל, זו הייתה מכה קשה לנוצרים. לנוצרות. כן. כי הנוצרות הייתה בנויה לשקר שאנחנו בגלות... גמרנו. בגלל זה. קיבלנו את זה. מה הם טענו? אין לנו את ירושלים. לא, בהתחלה זה היה מכה קשה. לאחר מכן הם התאוששו והתחילו להגיד זה לא ירושלים. הקדוש ברוך הוא השאיר לנו את קבר דוד דווקא הר ציון בידינו. שתדעו, זה כן, זה גמרתם עם השקר שלכם. דוד המלך לא שלכם, הוא שייך ליהודים. בשביל הקדוש ברוך הוא דאג 500 שנה קודם שזה יהיה מחוץ לחומה. כדי והיינו הולכים לשם, כמו שהולכים לכותל, הלכנו תמיד לשם. הכותל קלקל לנו את העניין הזה. בשביל אני רוצה קצת לדבר על זה, שבשבועות מי שיגיע לכותל, שילך גם לקבר דוד. זה מרחק גדול? לא. לא. שמי שהולך לכותל בשבועות שילך גם לקבר דוד, זה היום השנה, הוא נפטר בשבועות. בשביל אני רוצה לדבר איתכם. רוצה להסביר לכם כמה דברים מעניינים מאוד. שצריך לראות. גם אם אתם זוכרים, הסברתי לכם לא פעם את מלון המלך דוד, את הנושא של מלון המלך דוד. זה היה באמריקה, קינג דיוויד. קינג דיוויד זה אמריקה, זה בדיוק על ירושלים. קריית חנה דוד, בקינג דיוויד היו הבעיות תמיד. כאילו זה קשיים של אחרית הימים, זה נכון, קינג דיוויד. אני רוצה להסביר לכם מה... מלון המלך דוד היה מרכז השלטון הבריטי. פיצצו אותו. ומעניין מאוד, השלטון, המלך האנגלי, הוא טוען שהוא מצאצאי דוד. לכן הם עושים ברית מילה. כל משפחת המלוכה, כל ילד שנולד במשפחת המלוכה עושים ברית מילה בגלל שהם מחזיקים את עצמם כמשפחת דוד. גם בגרוזיה יש... לא במקרה.
ממש. בגרוזיה. לכן אני חושב שהיה להם זכות לתת לנו את ארץ ישראל. כי הם, עצם הדבר שהם קוראים לעצמם בדוד, זה שקר, זה טיפשות, אבל עצם הדבר, זה דבר אחד. והם עשו את זה במלון הנר דוד, ושם הם היו צריכים לעזוב את הארץ. המלך שם הם אומר שהוא צאצא של מלך דוד? כן. לכן הם עושים ברית מילה אצל מועל יהודי כולם. כל מי שנולד במשפחת המלוכה עושה ברית מילה. כל מי שנולד במשפחת המלוכה עושה ברית מילה. אצל מועל יהודי, לא סתם. איך מועל יהודי מסכים? לא לשאול שאלות זדיות, אני לא מבין, זה לא עונה. עכשיו תבינו הלאה. במלחמת ששת הימים, שזה היה זמן של משיח, היה צריך להיות משיח, בעוונותינו הרבים החמצנו את זה, כמו בתש"ח, החמצנו. מתי הגענו לכותל? מתי נתנו רשות לעם להגיע לכותל? לא, בשבועות. לא סתם בשבועות. יש סיפור מעניין שתשימו לב לסיפור הזה. בשבועות בבוקר קיבלנו רשות לעבור, העם, הצבא הגיע בכ"ח אייר, אבל הציבור קיבל רשות להגיע רק בשבועות בבוקר. אם זה לא מקרה, שיום של דוד המלך. הלאה. איפה הלכנו? לא נתנו רשות ללכת רק דרך אחד, כי עוד לא היה בטוח מבחינה ביטחונית. לא נכנסנו לעיר עתיקה, הלכנו מסביב לעיר עתיקה. איפה? בהר ציון. הלכנו דרך הר ציון, ולא סתם בהר ציון. בכביש של פאולוס. מה זה כביש של פאולוס? איזה כביש? פאולוס. הכביש שקוראים לזה כביש פאולוס. זה ספר לכם למה, זה חשוב לשמוע את הסיפור. היה כאן אפיפיור לפני 60 שנה בערך, הוא לא רצה להכיר במדינת ישראל, אז הוא לא רצה לבוא בדרך הרשמית, אז הוא רצה לבוא דרך סתם. היה צריך לעשות כביש, אז עשו לו כביש מיוחד, תחת הר ציון. הוא בא לכביש הזה. אנחנו דרכנו על הכביש הזה לכותל, הבנתם? בהר ציון. הבנתם את איך שקוראים לזה צחוק הגורל, אצל הגויים יש ביטוי צחוק הגורל. על הכביש של פאולוס, בשבועות, דרך הר ציון, לכותל. עכשיו, זה היסוד, שתבינו מה זה שבועות. ולכן חשוב מאוד לבקר בקבר דוד. מי שיכול ללכת לקבר דוד, שצריכים ללכת, להחזיר את זה. עד שקיבלנו את הכותל, היינו הולכים לקבר דוד. זה היה במקום הכותל. שם התפללנו, שם הלכנו לראות את הר הבית. זה היה במקום הכותל. יש כמה דברים מעניינים. יש שם גם כמרתף השואה. יש שם? מרתף השואה. לפני יד ושם. לפני יד ושם. לפני יד ושם היה שם מוזיאון קטן של השואה. למה? הוא נשאר, אבל זה כבר יד ושם לקח את ה... אז היו הולכים לשם. למה? כי השואה הביאה את ארץ ישראל. אתה לא רואה... השואה וארץ ישראל זה דבר אחד. בגלל השואה קיבלנו רשות מאומות העולם לחזור. לחזור לארץ ישראל זה התחלה של גאולת ישראל. זה שלבים של הגאולה. בגלל השואה קיבלנו רשות לחזור לארץ. יש נבואה, יש הרבה נבואות, נביאים אמרו על זה. אני מדבר כרה. ומשה בתורה אומר על זה. על השואה אמרו שזה חבל למשיח. מה חבל? חבלי משיח. חבל אתנו. לא, חבלי משיח זה כוונה כמו לידה, לפני לידה. מוצ'יני, פדרו הקוצ'יני. רדבין מוצ'יני. אז זה בתים שיש שם מרתף השואה דווקא בהר דוד. יפה. קודם לא הבנתי מה שייך, למה שם? הם לא יודעים מי שעשו שם, אני לא חושב שהם יודעים מה שהם עושים. אני רוצה להראות לכם מה שהקדוש ברוך הוא מנהל את הדברים שתשימו לב עליהם. מרתף השואה נמצא שם. למה? כי שם צריך לראות את זה. זה חבל למשיח, צריך לראות את זה אצל דוד המלך. מתאים? כן. יש שם ישיבה, איך קוראים לישיבה? התפוצות. גם מתאים לדוד המלך או לא? הרמב"ם אומר, מה דוד המלך, המשיח, מה הוא יעשה? יאסוף את התפוצות. ישיבת התפוצות נמצא גם כן בהר ציון.
עכשיו תבינו למה הנוצרים נלחמים איתנו שם על הר ציון. מה קשור למיסיון? מה? מה קשור למיסיון? המיסיון רוצה לכבוש את הר ציון כל הזמן. אני סיפרתי לכם קצת, אולי שהסנהדרין שלח שליח מיוחד לאפיפיור ונתן לו ביד מכתב נגד זה. ש... לא, מה? לא סיפרתי לכם. אז השליח של, הקבוצה הזאת שקורא להם ככה, הקבוצה שקורא לעצמה סנהדרין, שבשביל צורכי ציבור קוראים להם את הסנהדרין, שלחו שליח לאיטליה, לרומא, ונתן ביד לאפיפיור את המכתב. על מה? שאסור לו לקחת את... שירד מהר ציון, זה לא שלו, זה שייך לעם ישראל. לא יודעים אם יש תוצאות או לא, אבל אנחנו יודעים שמאז קצת נחלש הלחץ שלהם. אבל עכשיו המיסיונרים רוצים עוד פעם, שני דברים הם רוצים לעשות. הם עושים מיסיון בדווקא השבועות. הם רוצים להתפלל על קבר דוד, תפילות נוצריות על קבר דוד השנה. ובית, הם אספו את כל המיסיונרים בעולם לארנה. לאימא? ארנה. היום כדאי ללכת שם להפגנה. ארנה זה... עליית טדי. זה כיכר? לא, ארנה זה... זה מלון. לא, לא. ארנה זה כמו טדי, איצטדיון. איפה זה נמצא? עליית טדי. מה ההבדל ביניהם? מה? מה ההבדל ביניהם? אני לא יודע. אמרתי קשתי, לא לשאול שלא, זה עוד כאן אני לא יודע כלום, לא לשאול. בארנה יש היום מחאה שם, סמוך לארנה, יש היום מחאה שם נגד זה, נגד המיסיון. המיסיון החליט לכבוש את ארץ ישראל, והם עושים את זה בכסף, כל הזמן. מה זה כסף? מיליוני מיליוני דולרים הם משקיעים פה. ולבנותינו הרבים גם ישיבות מקבלים מהם כסף. מי נותן כסף? מי מעניין את זה? הנוצרים בכל העולם רוצים לבטל. היה להם, בואו נסביר לכם, היה להם שוק של ארץ ישראל קיבלנו. כן. אז הם אמרו ירושלים. ירושלים זה לא שלנו. קיבלנו את ירושלים, אמרו בואו נעשה אותם נוצרים את כל היהודים. נגיד כן, ירושלים זה המשיח. ועכשיו, איך יהיה המשיח שכל היהודים יהיו נוצריים? ואיך? עם כסף. הם שופכים כסף, ים של כסף. יש להם תקציב של 200 מיליון דולר לשנה, ו-150 מיליון דולר כאן. הולך מהתקציב, רק לכאן. כאן זה ישראל? כן. כמה כסף? מה? כמה כסף? 150 מיליון דולר. 150? מיליון דולר. כבוד הרב, אולי אותו סיבה שאירופה עכשיו כולם נגד חזק מישראל, נגד ישראל. טוב, זה אותו סיבה. הקדוש ברוך הוא רוצה שנדע שכשעם לבדד ישכון בגויים לא יתחשב. עכשיו אני רוצה לבוא אל הדבר הזה. אנחנו, עכשיו אני רוצה לבוא, למה אנחנו לא יודעים מה לעשות? אנחנו לא לומדים את מה שהתורה ציפתה לנו. עם ישראל. לא עושים כלום. מדינה? המדינה אני לא מסתכל עליה. אני מסתכל על העם. יש חוק נגד מיסיונרים? היה. יש איזה חוק. אני לא יודע. אל תשאלו אותי יותר מדי פרטים. היה משהו כזה. אני לא יודע. אני לפני 15 שנה עשיתי את זה, ולא עשיתי את זה מספיק. עשיתי את זה. אתם זוכרים? כרטיס, עשינו כאן ברוך הבא לארץ ישראל, להגיד לגויים, תשמעו מה... אני לא חילקנו את זה מספיק, לא היה לי מי שיחלק את זה. אני מרגיש, אולי אני הייתי צריך לעמוד ולחלק את זה, בכותל או במקום אחר. לא עשינו את זה. שכמו זה רב כתב. בעברית. כן, אחר. אני לא יודע בדיוק מה התרגום. אני רואה שיוסיפו קצת יותר ממה שאני כתבתי. אנחנו מתרגמים. אפשר לקחת? כן. אחד? כן, כן. טוב, זה לא נגיע לך, זה נגיע לתיירים. לפני 15 שנה עשינו את זה, ב-2000. כשנקרא 2000 עשינו את זה. עשינו את זה לקראת 2000, ואנחנו צריכים אני, כואב לי הלב, לא עשינו. כתוב במדרש, זה מה שרציתי להגיד לכם, כתוב במדרש כך. אם לא תגידו אלוקותי לאומות העולם, ואני נפרע מכם. במה?
והיה כי אומרו עליכם, הם יעשו מיסיון אצלנו. אם אנחנו לא נלמד אותם שבע מצוות בנוח, הם יעשו מיסיון אצלנו. זה מה שאני רציתי היום לדבר, לא יותר. זה בשביל המשפט הזה רציתי. משהו שאתה אמרת בהתחלה, זה משהו. מי נדיר להם שתותה, דן? מוסלמים מיסיונרים. מה ההבדל? מה ההבדל? אם אנחנו לא עושים, כתוב בתורה שיעשו לנו מיסיון הפוך. מה השאלה? אז מה הם אומרים הערבים? ערבים מזייפים את התורה, הם אומרים, אתה רוצה להיות, להגיע לאושר, תבוא אלינו. הם מביאים כאן כל מיני אנשים שהתנצרו במשך ההיסטוריה, הסתסלמו מ... היו כאלו? כן, היו כאלה. היו כאלה שהכריחו אותם, היו כאלה שרצו לרוב פרנסה. להיות נוצרי זה... לא נוצרי, זה מוסלמי. מה ההבדל? מי שרצה לקבל פרנסה. שלטון נוצרי? בארצות האסלאם, בארצות האסלאם, היו כאלה שרצו להתקדם. כבוד הרב, זה בגלל זה שאלה. אם אנחנו לא עושים, צריך לעשות, אבל צד וצד. בראשון, מה שני, מה עושים? המסד הראשון צריך לדעת שצריך להתחיל לפרסם את הקדוש ברוך הוא בעולם. או. גם מוסלמים? לא, זה לא אותו אלוקים. בדרך שלכם. זה לא אותו אלוקים, כי ברגע שהם רוצחים וגונבים בשמו של אלוקים, זה לא אלוקים. הם טוענים אותו דבר עלינו. שאנחנו רוצחים וזהו. זה שאלה. אנחנו לא רוצחים בשם אלוקים. איפה אנחנו עכשיו? אנחנו לא גונבים בשם אלוקים. כשמוסלמי גונב בשם אלוקים, זה לא אלוקים של... זה לא אלוקים. הוא אומר, הוא צועק. אני תדילו את בואים עם שבישים. У нас есть уже воры и бандиты, но не во имя Всевышнего. С именем Бога. Когда он гонев, он говорит, «Элоким натан ли это, эфшер ли это». Вау. Я захар эту амира. Это никуда хорошо. Они были тофсим иуди, морядим на табгадим, говорим, «Элоким натан нам мецея». Они мафшитим это, пашут, и говорим, «Элоким натан шалах нам мецея». Раздевают евреи и говорят, что Всевышний дал им находку. одежда его, все, что сняли с моей, это находка. Mm-hmm. Что Всевышний дал, а не... זה נכון שהם עזרו קצת להסביר שיש אלוקים, אבל זה לא האלוקים שלנו. אנחנו צריכים להחזיר את העולם לשפיות, לאלוקים שלנו. זה עונש. אני רק מראה לכם, שתראו בעיניים. אני מראה לכם בעיניים את זה, תסתכלו טוב. חז"ל אומרי, אם לא נעשה את זה, זה יהיה העונש שלנו. זה והמיסיון שלך, עכשיו מה שבאים לארץ. כן, מובן. אבל... לא אלוקים שלנו, אלוקים הכל אנושי. לא, הוא לא אלוקים, הוא לא אלוקים בכלל. אלוקים שאומר לגנוב זה לא אלוקים. הבנתי. זה לא אלוקים. כן, אבל אנחנו אומרים אלוקים שלנו. לא. זה לא בדיוק. לא, אני לא. זה אלוקים כולם. ודאי, לא, אני לא. אלוקים שלנו שצריך להפוך אותו לאלוקים של העולם. כתוב שמע ישראל, השם אלוקינו שלנו, השם אחד, הוא צריך להיות של כולם. ויש שם... או. כך כתוב, זה שמה ישראל, זה שמה ישראל, שמה ישראל אומר רשי, השם שעכשיו הוא אלוקינו, רק אנחנו יודעים שהוא אלוקים. אנחנו יודעים. רק אנחנו יודעים שהוא אלוקים, הוא יהיה אלוקים של כולם. וזה אנחנו צריכים לספר לעולם שיהיה כולם. זה תשובה. שהוא רוצה להיות אלוקים של כולם. זה היה מעמד הר סיני, אסור לשכוח. מה היה מעמד הר סיני? כל דיבור ודיבור בשבעים לשון. כל דיבור ודיבור של אלוקים היה בשבעים לשון. אומר המדרש, למה? שכל אומה ואומה תשמע בלשונה. כל עם ועם ישמע את עשרת הדיברות. גם בערבית? כן, גם בערבית. כל אומה ואומה תשמע בלשונה. זה שבועות. אז סיפרתי לכם על דוד המלך, למה? ומה דוד המלך אומר? הודו להשם, קירו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו. ספרו בגויים כבודו. אמרו בגויים השם עליו. זה דוד. לכן שבועות זה דוד, ולכן אני אומר שהמלחמה של המיסון בשבועות, בגלל שדוד המלך אמר לנו לעשות ואנחנו לא עוזרים. שאלתי המון יהודים, אתם זוכרים, שאלתי אתכם, סיפרתי לכם כל כך הרבה פעמים, שאלתי את היהודים, איפה כתוב בסידור שצריך לטפל בגויים? אף אחד לא ידע לענות לי, כמעט אף אחד לא ידע לענות לי. זה הפוך, מלמדים הפוך. תתעסק עם עצמך, ואל תיכנס. עכשיו אנחנו נמצאים במלחמה האחרונה לפני המשיח. המיסיון רוצה לרבוש את ארץ ישראל. ככה יש להם תוכנית לרבוש את כל ארץ ישראל. הם אומרים עוד 20 שנה הם ירבשו את כל הארץ. עם הכסף הם מנסים לעשות את זה. בגלל זה צריך לציות מגטו. צריך, אנחנו צריכים לדעת שזו מלחמה
לשם ועמלק. זה המלחמה לשם ועמלק, המיסיון. אין השם שלם ואין הכיסא שלם עד שימחר שמו של עמלק. זה עמלק. המיסיון זה עמלק של הדור שלנו. על זה צריך ללחם. ומה שנתנו עיריית ירושלים ותירנה זה אסון. אפיפיור קרא את אבו מאזן מלאך השלום. בטח. ודאי, נו. ודאי. אותו דבר. זה אותו דבר. זה משהו מפחיד. לא מפחיד. הוא לא אמר קודם ככה. זה לא מפחיד, אני לא נבהל מזה. זהו זה. זה המלחמה של הסוף ההיסטוריה. כתוב כולם ילחמו על ירושלים. על ירושלים המלחמה עכשיו. מי אומר שהמלחמה צריכה להיות בנשק? מי אומר שמלחמה צריכה להיות בנשק? המלחמה יותר גרועה בצורה כזאת. זה מלחמה על ירושלים. בדיוק עכשיו שבועות, זה הזמן של דוד המלך של המשיח. וזה מה שמעניין, קיבלתי את זה בדיוק אתמול. מישהו היה בעיר עתיקה, נתנו לו את זה, אז הביא לי את זה מיד. הם נותנים? כן, מחלקים את זה בדרך. לכן אני אומר לך, למה אנחנו לא מחלקים ככה? מה כתוב כאן? כאן כתוב שכדאי לך להיות מוסלמי, היהודים הם מכניסים פה את משה רבינו, מכניסים כולם. הם משקרנים על ימין ועל שמאל. הם אומרים שמשה רבינו היה מוסלמי? לא, שהוא היה שם, ודאי. מעמדו של הנביא משה עליו השלום בדת האסלאם. דת האסלאם דתו של הנביא משה. אבל אתה יודע שיש אנשים שלא יודעים החיים שלהם. יש לנו עובדות נגד השקר הזה? מה עובדות? כי עולם מטריאליסטים עכשיו. יש לנו עובדות מטריאליסטים שאנחנו צריכים... אנחנו צריכים לדבר על אלוקים. ויש לי כאן עוד בעיה גדולה. אחד מהאנשים המוסלמים שקיבל על עצמו להיות שבע מצוות בני נוח, הוא עושה את עצמו קדוש מוסלמי, התברר שהוא גם כן אוהב נשים וערך יין. אבל לפי דעתם זה אסור? כן, לרב, יש בעיה, שיש לכם אמונה. לא, זה לא אמונה אמיתית, זה לא אמונה אמיתית. אבל זה אמונה בלב שלכם. זה לא בלב שלהם, זה בחיצוניות, זה מסגרת, זה אופנה. זה סתבלה אותי. זה מודה. מודה אלי, זה סתבלה אותי. זה כמו מודה. Попробуй там нет. Как разоблачить эту моду? Как сказать, разоблачить? Авира, זה נכון שמוחמד עשה להם טובה גדולה שהוציא אותם מעבודה זרה שלהם. לא לגמרי היה קל להוציא אותם. מה הסמל של האסלאם, אתה יודע? איך? מה הסמל של האסלאם? הם לא שמו פה את הסמל של האסלאם. לבנה. זה עבודה זרה. לבנה זה היה עבודה זרה של בבל. הירח. לונה היה עבודה זרה של בבל. עובדי כוכבים ומזלות. זה מה שאנחנו קוראים להם. איך הם מסבירים הירח הזה? מה זה מעניין אותי מה שהם מסבירים? הקדוש ברוך הוא השאיר את זה שנזכור. וגם הנוצרים מתפעלים תמיד לצד של השמש, לזריחה. שנזכור את זה, שזה עובד לשמש, זה עובד הירח. בבל, בבל היה לונה. ומצרים היה סונצה. עץ, עץ, זה מספיק צלב, זה לא צריך... עץ ואבן. עץ ואבן, לא, כן. לא, עץ, עץ. הקאבה זה אבן ועץ זה הצלב. הבעיה היא שאנחנו לא מבינים את חומרת הדברים, זה מלחמת לשם ועמלק עכשיו. הם רוצים לעכב את המשיח, המשיח אנחנו צריך... אנחנו לא עושים שום דבר. שום דבר לא עושים, ואין בתכנית ולא מדברים על זה בכלל, טוב. שצריך משהו לעשות. זה כללה שאנחנו... כתוב, אין לנו לשאול אל אבינו שבשמיים, אומר רבי יצחק מוולוז'ין שזה כללה, שאנחנו משאירים את הכל הקדוש ברוך הוא. יש אצלנו מיסיון? מה? יכול להיות אצלנו מיסיון? לא הבנתי את השאלה. יהודים יכולים לעשות מיסיון שלהם? ודאי, חייבים לעשות, לאמונה באלוקים, לא בשביל יהדות. לא ליהדות, כמו אברהם אבינו, כמו הקדוש ברוך הוא, היהודי הראשון, מה הוא עשה? לימד את הגויים אמונה, לכן קוראים לו אב המון גויים, תלמד את העולם. הוא לימד את העולם, אברהם אבינו, אבל הם לקחו את זה בצורה מזויפת. כמו שכתוב שנתן לבנים שלו, לבני הפילגשים נתן אברהם מתנות, הוא נתן להם מתנות. ומה קרה?
עכשיו יהודים נשים לשם לקחת את המתנותיה. יש פה שאלה. משיח ברוסית אומרים מסיה. מסיה, מיסיה. מה זה מיסיה? כך פריסטי לוצ'י. זה שורש של מיסיון. שליחות. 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 המיסיון לקח את המילה משיח, מיסיה. מיסיה. לא, בדיוק. זה המלחמה עכשיו, נגד המשיח. נגד המשיח האמיתי. זה המלחמה. זה היה המלחמה עכשיו. זה המלחמה נגד המשיח. המשיח בן דוד. לכן אמרתי לכם שהם רוצים ללכת השנה בשבועות על קבר דוד. כמו שהקדוש ברוך הוא הראה לנו בששת הימים הלכנו על הכביש של פאולוס. בדיוק הפוך. על הכביש של פאולוס הלכנו לכותל. בדיוק מה שהם לא רצו. ולא רק זה, היה נס גדול, נס גדול במלחמת העצמאות, נס גדול במלחמת העצמאות שהפסדנו את ירושלים העתיקה, כי אם היה ירושלים בידינו היום לא היה לנו את כלום, כי זו התוכנית הייתה שלהם, לא לתת לנו את ירושלים, לעשות את זה עיר בינלאומית, וכשהרבים כבשו את זה, אף אחד לא, מהרבים לא אכפת להם, הרבים מותר הכל, לגויים מותר הכל, רק עלינו במתנות. אבו מאזן הוא מלאך השלום, ודאי. לא מתבייש? מה? להגיד ככה? לא, אבל צריך משהו, יש עובדות, משהו. מה, מתי הנצרות צריך אכפת לאמת? לא, אבל... מתי אכפת לאמת? למה אכפת לאמת? אלוקים שלנו נקרא אמת, רק האלוקים שלנו נקרא אמת, לא האלילים שלהם. אלוקים שלנו נקרא אמת, לא שלהם. חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, לא שלהם. השאלהם זה כולו שקר. לא, איפה הוא אמר זה? בישראל? מי? לא יודע, לא יודע, אני לא... ג'ונס כזל, בישראל? שם, עוד תודה איזה, תראו. מרום בבית. אבו מאזן, כאן? תודה, איתם עוד עמוד. בזוויון הוא פליק. אברהם, אברהם. שקט. שאותו אנגל. מי אתה מסתכל? הבעיה שלנו, אנחנו צריכים לדעת שזה מלחמה על השם והמלאק. הכנס המיסיונרי הגדול בהיסטוריה. מי? הכנס, אני אקרא לך את המודעה, ומי, אף אחד לא, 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 אני לא יודע כמה אנשים יבואו לעשות מחאה היום. הכנס המיסיונרי הגדול בהיסטוריה, אמור להתקיים השבוע בירושלים באצטדיון ארנה, בערב חג השבועות בימים רביעי, חמישי, שישי, במטרה להגדיל, להגביר הפעילות המיסיונרית בארץ הקודש, רחמנא ליצלן. חג השבועות, יום פטירת דוד המלך מלך ישראל, זוממים המיסיונרים לעלות בהמוניהם להר ציון לערוך טקס עבודה זרה מעל ציון דוד המלך רחמנא ליצלן. כנס מחאה אדיר, השתתפות כמה מצדיקי הדור מגדולי הרבנים ומשפיעים שליטה, התקיים ביום רביעי בית סיוון בשעה 5:30 סמוך לאצטדיון ארנה, מקום התכנסותם, נכריז על כל בית ישראל עיני כל עמים, השם הוא אלוקים אין עוד מלבדו. נכבור בעבודה זרה, נקיים למעשה דברי חז"ל, כל הכופר בעבודה זרה כאילו קיים כל התורה כולה. מי חתום? אין חתום. גדול יהיה מעמד איש בעל ידר, כמו כן נעלה בהמוננו, בחג השבועות להר ציון, לקבר דוד המלך, לאמירת תהילים ביום פטירתו, רוצה החג לשמח ולרקוד על קבלת התורה בשירה וזמרה כמסורת ניגוני מירון. זה לפחות תיסעו במוצאי החג לקבר. תודה. אם אפשר, יש שאלה. כן, תשאלו. יש לנו היסטוריה שלנו. היסטוריה נו. גדולה ויותר שלוש אלפיים אלף שנה, כן? כן. למה, עד היום אנחנו לא פותרים את הבעיה הזאת? שמע ישראל אומרים שלוש אלף שנה. למה העולם לא שומע? מה הסיבה? לא יודע, האדם לא רוצה לשמוע. צריך לדעת, אם אנחנו יודעים, אנחנו יודעים מה לעשות היום. מה לעשות היום? אנחנו צריכים ללכת ולעשות את זה, זה הכל. אנחנו לא מבינים. מי? אם יש שאלה שנייה. אסור לנו לשכוח את הסיפור העצוב ביותר בעיניי. נביא בישראל לא רצה ללכת. יונה הנביא לא רצה. או, אחד שורש יש. אנחנו לא מאמינים בגויים, זה הבעיה שלנו גם כן, אנחנו לא מאמינים בגויים. אני אסביר לכם, בשביל זה, אנחנו לא מאמינים בגויים. אנחנו לא מאמינים בגויים. יש לנו הרבה אכזבות מהגויים. לא, יש לנו הרבה אכזבות מהגויים.
יש לנו הרבה אכזבות מהגויים, לכן אנחנו לא מאמינים בגויים. אבל בשביל זה כתבתי את חסידי אומות העולם, בתוך הספר הזה על יום השואה, כתבתי גם חלק של חסידי אומות העולם, שתבינו שיש גם בין הגויים אנשים, ואנחנו צריכים לנצל את זה. יש גם שם צדיקים, כך כתוב גם כן בתורה, בפרשת זאת אומרת, יש צדיקים גם אצל הגויים, וצריך לבוא אליהם ולהגיד להם, רבותיי, תצילו את העולם, אתם נמצאים בסדום, 50 צדיקים בסדום יש היום, צריכים לבוא לצדיקים של סדום ולומר להם, אתם צריכים לקצוק יחד איתנו, השם הוא אלוקים. צריך לחפש את 50 צדיקים שבסדום. יש עוד שאלה, כבוד הרב. אם יש, אין לנו אחדות, מה היום כל יעקב? כל היעקב, זה כל האחד, כל שני, משהו שמאלי, זה גם בעיה. זה בעיה, אבל זה לא הנושא המרכזי. זה לא הנושא המרכזי. מה המרכזי? המרכזי שאנחנו צריכים להבין שזה מלחמה לשם בעמלק. אם אנחנו לא מבינים את זה שצריך להילחם כעת בשביל הקדוש ברוך הוא, זה בעיה גדולה מאוד מצדנו. לדעת איזה מצב היום רוחני, כן? צריך לדעת שזה מלחמה לשם בעמלק. המיסיון רוצה להרוס את כל ההישגים של עם ישראל. על ידי נצרות הוא עושה את זה בכסף. בכסף מלא. הוא נותן, אני יודע שישיבות, לא יודע אם ישיבות ממש, אבל מוסדות תורניים מקבלים כסף ממנו. מהנוצרים זה רע מאוד. אבל כולם אומרים על איראן, על הסכנה מאיראן. אבל זה סכנה אולי. זה סכנה לא פחות. למה אומרים על איראן, כולם? עוד פעם, זו שאלה צדדית, אני לא אענה לכם. צריך להתייחס לשאלה שאני מדבר עכשיו. למה אתם שואלים שאלות אחרות? אל תשאלו שאלות אחרות, זה לא נושא. אני לא רגיל ש... אבל קשור, כבוד הרב. למה אני שואל? אני לא יכול לענות לכם. אני מרוכז... לא, אני מבין. בטבע שלי אני מרוכז רק בנושא שאני רוצה לדבר עליו, וכשאתם שואלים אותי שאלות אחרות, אני מבולבל. הגמרא כבר אומרת, אל תשאל שאלות את הרב, רק במה שהוא עוסק. כי זה... אני אסביר למה. אני מרוכז, כל הראש שלי נמצא בדבר הזה. כשאתם שואלים אותי שאלה, זה תיתן לי תשובה. אז זה מה שאני רציתי לומר לכם היום. אנחנו נמצאים בבעיה קשה מאוד, ואנחנו לא מבינים כמה זה נורא. לא מבינים. לא, המודעות האלה לא יעזרו כלום. אין את השמות של כל הרבנים פה, זה לא יעזור. אתה אמרת שיש כמה שמות? שום שם. כלל אמר שיש שמות? אין פה שום שם. אין פה שום שם. זה חבל מאוד. אין פה שום שם. יש קריטריון מה אמת, מה שקר? מה זאת אומרת בקטע? יש לנו חוט... אם אני מדבר עם גוי, כן? הוא אומר שהוא באמת, ואני אומר שאני. יש קריטריון שהוא מבין? את האמת, הנשמה של בן אדם יודעת את האמת. אם תדבר איתו על הנשמה, תגיד לו את האמת. תגיד לו את האמת בוודאות, בביטחון, הוא יקבל את זה, הוא יבין את זה בסוף. זה תשובה.